יבמות, דף פ"ח, מתחילים בעזרת השם, דף פז עמוד ב', תחילת פרק עשירי, פרק האישה רבה. במסכת יבמות יש שלושה פרקים שמתחילים עם המילה האישה. הפרק שלנו, הפרק הארבעה עשר, שם מתחיל האישה שהלכה. לאחר מכן, הפרק האחרון, הפרק החמישה עשר, גם כן מתחיל האישה שהלך, כמו הפרק שלנו. שלושת הפרקים האלה נקראים בשם האישה, וכל אחד מהם מקבל תוספת אחרת. יש האישה בתרה, הפרק האחרון, יש האישה שלום, מדברים שם עם שלום וכולי, והפרק שלנו נקרא האישה רבה, דהיינו הגדול. ייתכן שאתה אמור, מכיוון שזה הפרק הארוך ביותר במניין הדפים מבין השלושה פרקים שפותחים במילה האישה. דרך כלל, השם של הפרק הוא לפי המילים הראשונות של הפרק. למשל, האישה שהלך בעלה, אז היו, היו צריכים לקרוא את השם של הפרק, האישה שהלך בעלה אולי. מכיוון שיש כמה פרקים כאלה, אז כבר מחליפים את השם האישה רבה. בכל אופן, כאן אנחנו אמנם מדברים על האישה שהלך בעלה למדינת הים. הלכה, נפרדה ממנו, התרגשות גדולה, נגבו דמעות של געגועים, והיא ממתינה מהרגע שהוא יצא, שהוא יחזור. ובאו ואמרו לה, מת בעלך, קבלת בשורת איוב. מספרים לה ששם בחוץ לארץ קרתה טרגדיה נוראה, והוא כנראה לא יחזור לעולם. מי אמרו לה? הגמרא מדייקת, שעד אחד בא לתת את העדות הזאת. והיא באה עם המידע הזה לבית הדין. בית הדין אומרים לה, תשמעי, אין לך שני עדים, יש לך רק עד אחד. אז תבדקי טוב, תבררי כמו שצריך. אנחנו לא מעוניינים שתהיי עגונה, שאת לא תוכלי להתחתן עם מישהו אחר, כיוון שאין שני עדים שבעלה מת. תדייקי טוב, תחפשי טוב את כל המידע. אם תהיי בטוחה באופן מושלם שהוא מת, אז תוכלי להתחתן על סמך הבדיקה הרצינית שלך וגם על סמך דבריו של העד אחד הזה. וחכמים אומרים לה, לת... תדעי טוב, תשמעי טוב מה שיש לנו לומר לך. אנחנו נותנים לך את הכוח לקבוע אם בדקת טוב לראות שבעלה באמת מת, אבל מצד שני, קחי בחשבון שאם את תזלזלי בבדיקות ולא תחפשי מספיק טוב את בעלך אם הוא באמת אינו בן החיים, ותקה לי ראש ותתחתני עם מישהו אחר, רק בשביל הנוחות שקשה לא, לאישה להיות בלי בעל, ובסוף בעלה יחזור מחוץ לארץ, יתברר שהוא חי, אז כבר יבואו חבילה של קנסות. תקחי טוב בחשבון, לא להקל ראש. אנחנו אמנם סומכים עלייך עכשיו, שעל, שקיבלנו עדות של עד אחד, ולכן אנחנו סומכים עלייך שתבדקי טוב, ואם תגלי שהוא מת, תוכלי להתחתן עם מישהו אחר. ובאמת הלכה ונישאת, על פי היתר של בית דין, התחתנה עם מישהו אחר. יום אחד מופיע אדם רצוי או לא רצוי בעיני המתבונן, הבעל חזר. והוא רואה בביתו איש זר. אשתו התחתנה עם מישהו אחר, אשת איש, אחר כך בא בעלה, נמצאת שהיא התחתנה באיסור. זה אומר שהאישה הקלה ראש בבדיקות, והיא לא חיפשה מספיק טוב. לכן כנסו אותה חכמים ואמרו, תצא מזה ומזה. גם מהבעל הראשון שהיה לה, היא צריכה לקבל גט, ומדרבנן גם הבעל השני צריך לתת לה גט. אנחנו מחשיבים את הנישואין שהיא הייתה עם הבעל השני לא כמו שהיא אנוסה, כי יש את בת ישראל שנאנסה, אישה שנשואה לישראל שנאנסה, מותרת על בעלה. פה אנחנו לא מתייחסים אליה כמו שהיא אנוסה, אלא יש פה קצת שהיא ברצון, כי היא לא מספיק חיפשה, לא מספיק בדקה, לכן היא נאסרת לא רק על הבועל, אלא גם על הבעל. יוצא מזה ומזה, הוא צריכה גט מזה ומזה. היא צריכה גט מבעלה הראשון כי היא נשואה לו, והיא צריכה גט מהבעל השני מדרבנן. כלומר, <תמעלה> תבהר מה הטעם שחכמים תקנו שהיא תקבל גט מהבעל השני, שבעצם היא לא נשואה לו באמת. ובנוסף, נתנו לה עוד קנסות, ואין לה כתובה. היא לא מקבלת כתובה מבעלה. ואם הבעל אכל מהנכסים שלה, זאת אומרת, לפני שהיא התחתנה, היו לה קרקעות משלה. כשהיא התחתנה, אז הקרקע נשארת שלה, אבל הבעל אוכל פירות. למה הוא אוכל פירות? כי הוא מתחייב שאם היא תיפול בשבי, הוא יפדה אותה. ולכן נתנו לו את הזכות הזאת שהוא מקבל את הפירות של הקרקעות. גם במקרה שלנו, שהוא לא מחויב לפדות אותה אם היא נופלת בשבי, אף על פי כן, אנחנו לא אומרים שהפירות שהבעל אכל מתברר שלא מגיע לו, על אף שזה האמת, זה באמת לא מגיע לו כי הוא לא מחויב כעת לבדוק את המנשב עם מקרה כזה. אף על פי כן, היא לא מקבלת בחזרת הפירות שהבעל אכל מהנכסים שהיא הכניסה בנישואין, מה שנקרא נכסי מילוג. וכן, הוא לא נותן לה מזונות, גם אם היא הלכה... ולקחה הלוואות באותם שנים שהוא לא היה בבית בשביל מזונות, הוא לא צריך להחזיר לה את המזונות האלה. ולא בלעות, בגדים שהיא הביאה, מתי שהם התחתנו, והוא השתמש בבגדים האלה, וכעת הם קצת בלו. הוא משאיר אותם אצלו, הוא לא צריך להחזיר אותם לה, כמו בדרך כלל כשהם, ב, ב, כשיש גט. וכל הקנסות האלה אין לה לא על זה ולא על זה, לא על הבעל הראשון ולא על הבעל השני. שניהם לא נותנים לה את כל הדברים האלה. וגם אם היא נטלה ותפסה את, את הממון הזה, בין אם היא לקחה מזה ובין אם היא לקחה מזה, תחזיר להם. זאת אומרת, אנחנו לא מתייחסים לזה כמו ספק. אם יש ספק, האם מגיע לבן אדם ממון, אז הוא לא יכול להוציא אם אין לו הוכחה. אבל אם הוא כבר תפס, לא מוציאים את זה ממנו, כי הוא המוחזק, מה שנקרא. אבל אם אנחנו יודעים בוודאות שלא מגיע לו הממון הזה, אז גם אם הוא תפס, לוקחים את זה ממנו בחזרה. והוולד שנולד מהבעל השני, ממזר, ואם הבעל הראשון שחזר לא יוציא אותה אליו, יהיה נשוי אליה, אז הוא אומר, למה אני אמור לגרש אותך? אני בעלך המקורי. החכמים אסרו עליו להישאר נשוי אליה. אם הוא יישאר נשוי איתה כשהוא חזר, הבנים עכשיו שייוולדו מכאן ולהבא, גם מהבעל השני, גם מזה וגם מזה, הוולד יהיה ממזר. כמובן שמהבעל השני הוולד ממזר מהתורה, כי אשת איש, הוא, יתח... הוא לקח אשת איש. מהבעל הראשון זה תקנה של חכמים שהוולד יהיה ממזר. כהן אסור לו להיטמא למתים. אבל אם זאת אשתו, הוא מטמא לה, מתעסק בקבורתה. כאן היא לא נחשבת אשתו של אף אחד מהם, ולא זה ולא זה, אם הוא כהן, מטמא לה. אף אחד מהם לא מטמא לה בשביל לטפל בקבורתה. ולא זה ולא זה זכאים, מצד שני, גם לקבל ממנה זכויות. כמו שהם לא נותנים לה זכויות, הם גם לא מקבלים ממנה זכויות. הם לא זכאים לא במציאתה שהיא מוצאת, שבדרך כלל היא נותנת את זה לבעלה, בעלה מפרנס אותה ויש לו עוד דברים מסוימים שהוא נותן לה, אז את המציאה שהיא מוצאת היא אמורה לתת לו בדרך כלל, כאן מכיוון שהם לא נותנים לה את ההטבות ואת הזכויות, אז הם לא זכאים במציאה שלה ולא במעשי ידיה שהיא עוסקת ב... מתפרנסת, היא עושה רווחים, הם לא מקבלים את מעשי ידיה, ולא בהפרת נדריה. נדרן נדר, בדרך כלל הבעל מפר את נדרי אשתו. אם הוא שמע את, את אשתו נודרת איזה נדר, יש בזה כמובן תנאים מסוימים, למשל שרק אם הוא, באותו יום שהוא שמע שהיא נדרה, אם הוא אומר לה הנדר מופר לך, אז הנדר יהיה מופר. אבל כאן במקרה של האישה הזאת שאין לה את הזכויות כל כך מהבעל, אז גם הבעל לא יכול להפר את נדריה. האישה הזאת שהייתה שהיית, אשת איש, רק היא... קיבלה עדות של עד אחד שבעלה מת, אחרי התחתנה עם בעל אחר והיא לא מספיק בדקה מן הסתם שהוא מת, אם היא הייתה בת ישראל, היא נפסלה מן הכהונה, היא לא יכולה עכשיו להינשא לכהן. גם אם היא לא גרושה, אלא שני הבעלים מתו ולא נתנו לה גט. מכיוון שהיא התחללה מלינשא לכהונה על ידי זה שהיא הייתה עם... מישהו אחר בזמן שהייתה נשואה לבעלה הראשון. ואם היא בת לוי, נפסלה מן האכילה של מעשה ראשון. חורא צריך לומר, שזה לפי דעתו של רבי מאיר, שסובר שמעשה ראשון אסור לזרים. כמו שתוספת בדף צדיקה, א' נסתפק בזה. אבל כאן היא נפסלה מן המעשה הראשון. ואם היא בת כהן, היא נפסדת מן האכילה של תרומה, זה לגבי שהם מתחללים מדברים שמגיע להם מחמת קדושתם. ואין יורשין של זה, ויורשין של זה, יורשין את כתובתה. במסכת כתובות, דף נ"ג, נאמר שבדרך כלל, אם הבעל מת ואשתו בחיים, היא מקבלת את הכתובה. אבל אם האישה מתה בחיי בעלה, כמובן שהיא לא מקבלת כתובה. אלא מה? גם אם יש לה למשל נכסים, נכסים שלה, שלפני החתונה היו לה. משעבדת אותם לבעל, והבעל מתחייב לה בכתובה, שאם הוא יגרש אותה, שתתעלמד ממנו, הנכסים האלה יהיו שלה. אבל מכיוון שהיא מתה בחייו, הוא ירש את הכתובה שלה. אז חלק מהכתובה תקנו חכמים, שהבעל מתחייב לאישה, שאם הוא יתחתן עם אישה אחרת, אז כשהוא ימות, יהיו לו ילדים ממנה ומהאישה הנוספת, הבנים שלה הם אלה שירשו את הכתובה שלה. כאן במקרה שלנו, אין היורשים יורשים את כתובתה. ואם הבעלים האלה מתו בלי בנים, אחיו של זה ואחיו של זה חולצים לה. אחיו של הראשון חולץ לה מהתורה, כי מהתורה היא נשואה לא. אחיו של השני חולץ מדרבנן והגמרא תבהר למה. ואף אחד מהאחים לא מייבמים אותה. אחיו של השני כמובן שלא, כי לא הייתה נשואה לאחיו. אבל אחיו של הראשון זה קנס שחכמים קנסו שלא תקבל ייבום מאח של בעלה הראשון. עד כאן זה דברי התנא הראשון במשנה. כאן המשנה מביאה שלוש, שלושה תנאים שחולקים, כל אחד מהם חולק על חלק מההלכות או אחד מההלכות שנשנו במשנה. רבי יוסי אומר אמנם מהבעל השני לא מקבלת כתובה, אבל מהבעל הראשון היא כן מקבלת כתובה. כתובתה על נכסי בעלה הראשון. רבי אלעזר אומר, אמנם הבעל לא נותן זכויות לאישה, אף על פי כן הבעל הראשון זכאי במציאתה, מה שהיא מוצאת, ובמעשה יודע מה שהיא מרוויחה. ובהפרת נדריה הוא רשאי להפר את נדריה. ובזה הוא חולק על מה שהתן הראשון במשנה אמר שהוא לא זכאי בשלושה דברים האלה. רבי שמעון חולק על מה שטנקמה אמר שאף אחד מהם, מהבעלים של האחים לא יכולים לייבם אותה אם הם מתו בלא בנים. הוא חולק ואומר שאם הראשון מת בלי בנים, אח של הבעל הראשון יכול לייבם אותה. לכן ביאתה או חליצתה מאחיו של ראשון, אם היא הייתה נשואה והיו שתי נשים לבעל הראשון הזה, אז לא כל אחת מהן צריכה לקבל ייבום או חליצה, מספיק שאחת מהן מקבלת ייבום או חליצה. אז ביאתה או חליצתה מאחיו של ראשון פותרת גם את צרתה. וכן רבי שמעון חולק ואומר אין הוולד שנולד מהבעל הראשון ממנו גם אם הוא עבר על התקנה של חכמים שאמרו שהיא תצא מזה ומזה זאת אומרת היא לא יכולה להישאר נשואה כמובן עם הבעל השני כי מתברר שהיא אשת איש אבל חכמים תקנו שלא תחזור גם לבעל הראשון אם הבעל הראשון עבר על התקנה וחזרה וחז... אליו ונולד בן אז תנא כמה אמר שהבן הזה ממזר מדרבנן אבל על זה רבי שמעון חולק ואומר שאין הולד ממנו ממזר. כל מה שאמרנו עד עכשיו, אנחנו מדברים על אישה ששמעה שבעלה מת על פי עד אחד. אין שני עדים. כל מה שיכלה להתחתן זה על פי בית דין. שמחים עליה שהיא תבדוק טוב שבעלה מת. ולכן היא תוכל להתחתן עם בעל אחר. כאן המשנה מדברת, ואם נישאת, כי היו לה שני עדים כשרים, לכן היא בכלל לא הייתה צריכה רשות של בית דין. נישאת שלא ברשות בית דין, היא לא צריכה רשות. שני עדים זה מוכיח ש... שבעלה מת, לכן היא יכולה להתחתן עם מישהו אחר. אז היא לא נחשבת שהיא... אם בעלה באמת חי, ובסוף הוא חוזר, לא נחשב שהיא הייתה עם מישהו אחר והיא נאסרת על בעלה, אלא היא נחשבת כמו שהיא נאנסה למישהו אחר, כי זה, כי, כי לא, לא, לא הייתה לה ברירה אחרת. אם יש שני עדים שמעידים שבעלה מת, מבחינתה זה פשוט שהוא מת, כי יש כוח של שני עדים, התורה מאמינה להם. לכן, היא לא נאסרת על בעלה ומותרת לחזור לו. המשנה חוזרת כעת למה שדיברנו מתחילת המשנה, שהיה רק עד אחד שהעיד. שמת בעלה, ולכן היא נשאת רק על פי היתר של בית דין. אז, כמובן, תצא מבעלה. כמו שאמרנו, תצא מזה ומזה. ומה לגבי זה שהיא עברה לסור, התחתנה, הייתה אשת איש, הייתה עם מישהו, עם מישהו זר, אז אמנם זה היה בשוגג, אבל אדם שעושה עבירה כזאת בשוגג, צריך להביא קורבן חטאת. כאן היא פטורה מן החטאת, מן הקורבן. למה? כי למה היא התחתנה עם הבעל השני? על פי הוראת בית דין. יש כלל שאדם יחיד שעושה על פי הוראת בית דין פטור מקורבן. אבל אם היא לא נישאת על פי בית דין אלא על פי שני עדים, בדרך כלל מקלים עליה, כי שני עדים זה באמת אומר שהיא עשתה... הכי הכי בסדר שיכול להיות, זאת אומרת אם יהיו פה שני עדים שמדעים שבעלה מת אז מבחינתה זה אמת גמורה, זאת המציאות. אף על פי כן יש מקרה שאנחנו מחמירים עליה בדווקא. שאם היא לא נישאת על פי בית דין אלא היא נישאת על פי שני עדים שזה יותר מאשר שהיא נישאת על פי בית דין גם כאן כמובן תצא מהשני וחייב, היא תצא מהבעל השני וחייבת בקורבן חטאת כי היא, נס... היא הייתה נשואה לבעל הראשון והוא היה חי ובשוגג היא הייתה עם איש אחר. אז אמנם זה היה בשוגג, היא צריכה להביא, אבל קורבן חטאת. אפילו שהסברה אומרת הפוך, כשהיא נישאת על פי שני עדים, מה עוד היא הייתה אמורה לעשות בשביל לוודא שבעלה מת? אף על פי כן היא חייבת קורבן, חטאת, כשמתברר שהיא טעתה ובעלה חי. אז לכאורה הייתי אומר כל שכן אם היא נישאת רק על פי עד אחד. ודאי שתהיה חייבת קורבן חטאת, אבל לא. מפני שיפה כוח בית דין שהיא נישאה על פי רשות בית דין כשהיא נישאת על פי עד אחד, שפוטרה מנה קורבן. בית דין קיבלו עדות של עד אחד שבעלה מת, התירו לה להינשא. הורו הבית דין להינשא על פי עד אחד. והלכה וקלקלה. שהיא נישאת עם פסולי חיתון, או גרוע מזה, זינתה. אז אם בסוף בא בעלה חייבת בקורבן חטאת, אף על פי שהיה לה היתר של בית דין להינשא, שלא יתירו אלא להינשא. זה לא שהם אמרו, תשמעי גברת, מבחינתנו את כמו אחת שלא נשואה. לא. נתנו לה רשות להתחתן. אם היית אומר, שמע, בית דין אמרו שהם סומכים עליה די אחד אז היא בעצם לא נשואה, אז מה זה משנה אם היא התחתנה עם מישהו אחר או שהיא קלקלה עם מישהו אחר? בכל מקרה, תדון אותה כמה אישה לא נשואה, לא. התשובה היא שלעניין אם היא נישאת למישהו אחר באופן טוב, ערכה ונישאת, נישואין כשרים. אז על זה היה היתר של בית דין, ולכן היא תהיה פטורה מקורבן, אם בסוף יתברר שבעלה חי. אבל אם היא הלכה וקלקלה, לא על זה היה היתר של בית דין. עכשיו, מפרטת הגמרא, מניין אנחנו מוכיחים שכשהמשנה אומרת שהיא הלכה ונישאת על פי עד אחד, זה הכוונה על פי בית דין. אי סייפה, מזה שבהמשך המשנה כתוב, נישאת שלא ברשות. אז מקלים עליה, מותרת לחזור לו. זאת אומרת, אם היא התחתנה על פי העדים שאמרו לה מת בעלך, זה הכוונה לעד אחד, כמו שכבר הסברנו, כמו שהגמרא כעת הוכיח. אחי תוכנה עם מישהו אחר בסוף בעלה, אז אנחנו אומרים לה, תעזבי את שניהם, גם את, את בעלך וגם את השני. ואז בהמשך כתוב, אם נישאת שלא ברשות בית דין, מותרת לחזור לו לבעלה הראשון. מותרת לחזור לבעלה הראשון. אז עכשיו אתה למד מכאן, מה פה שלא ברשות בית דין, אלא בעדים. למה אתה מקל עליה שיכולה לחזור לבעלה הראשון? היא נישאת שלא ברשות בית דין, אם שלא ברשות בית דין זה יותר גרוע מברשות בית דין. אם כשהיא נישאת על פי רשות בית דין אתה אומר שהיא לא חוזרת לבעלה הראשון, כל השקנים היא מתחתנה בלי רשות אז בוודאי שלא. אם המשנה אומרת שאם היא נישאת שלא ברשות אז היא חוזרת לבעלה הראשון, זה אומר שזה יותר, משר... יותר טוב מאשר היא אם היא קיבלה רשות בית דין. אם היא נישאת שלא ברשות, למה? כי לא הייתה צריכה רשות, כי היה לה שני עדים, ושני עדים זה מוכיח את האמת. הוכחה הרבה יותר גדולה. אז אם כן, אתה מבין שמה הכוונה ברשות בית דין? מכלל דרעי אישה. כשאמרו לה בית מת בעלך ונישאת, הכוונה שהיא נישאת ברשות בית דין ובעד אחד. כאן הגמרא עכשיו פותחת דיון. אחרי שהוכחנו, בסדר, מה שכתוב כאן, אמרו לה מת בעלך, זה לא הכוונה שני עדים שאמרו לה, אלא עד אחד שאמר לה, והיא קיבלה יותר מיוחד מבית דין להינשא. אז בסדר. אבל יש לנו, אם כן, דבר מאוד מאוד מיוחד. מיוחד, תרתי משמע, מה שנקרא. זאת אומרת, קודם כל זה דבר מיוחד שהוא נדיר בייחודיותו. בייחודיותו. שאתה רואה שסומכים על עד אחד, על פי שניים מדים יוקם דבר אומרת את התועפות, אתה סומך על עד אחד. פילי פלאים. זה דבר מאוד נדיר. חוץ מזה, כן, מיוחד, כפשוטו, שזה עד אחד. אז כאן הגמרא פותחת עכשיו נושא, מניין למדים שאפשר לסמוך על עד אחד? במקרה הזה ובמקרים נוספים כמו שמיד נראה. <לא> על מה עד אחד מהימן? ותנן נמי, משנה נוספת, הוחזקו להיות <לא> מסיעין את האישה על ידי עד אחד שלא בעצמו ראה שבעלה מת, אלא הוא שמע את זה מפי עד אחר. בדרך כלל זו עדות שלא מקבלים אותה. אתה בא להעיד, אתה ראית? לא, אני שמעתי. וממי שמעת? ממי... כלי שאיני אינו מבשל, כמו שאומרים. אנחנו רוצים עדות מאחד שהיה נוכח, שיכול להעיד מה שהוא בעצמו ראה או שמע. כאן, בעיני עדות אישה, אני שמעתי ממישהו, בסדר, בוא תעיד, נתיר אותה להינשא. יותר מזה. אפילו עד... עדות אישה. ואישה ששמעה מפי אישה אחרת. נאמנת. ואישה ששמה מפי עבד כנעני ומפי שפ... שפחה כנענית, גם נאמנת. על אתה רואה מכאן שבעניין היתר, אישה שלא תהיה עגונה כשלא יודעת מה קורה עם בעלה, שומעת שהוא מת, אין לה שני עדים לזה, יש רק עד אחד, מתרים אותה על פי עד אחד, עד אחד מעימן. אז זה לעניין היתר עגונה, אנחנו עדיין מדברים על אחת שהיא עגונה, הכוונה שבעלה לא יודעים מה קורה איתו, יש שמועות שאולי אפילו מת, רק אין לה עדים לזה. כדי שהיא תוכל, לא תישאר עגונה, תוכל להתחתן עם מישהו אחר, התירו לה על פי עד אחד שמעיד שמת בעלה, להינשא, למישהו אחר. כאן מביאה עכשיו הגמרא משנה שלישית, שזה כבר נאמר בכלל לעניין הלכות של חלב. שזה כבר הלכות בשאר התורה, לא דווקא לעניין יותר עגונה. ותנא נמי, עד אחד אומר למישהו, אתה יודע, אתה אכלת פעם חלב, זה אמנם היה בשוגג, אבל די לך, אתה אכלת חלב. אתה חייב קורבן חטאת. אדם שאכל סוג שומן, שהתורה אוסרת אותו, שזה נקרא חלב, חייב, אם זה בשוגג, להביא קורבן חטאת. אם הוא אומר, על מה אתה מדבר? תישן פחות, תחלום פחות. אני לא אכלתי, לא יודע מה אתה רוצה. מכחיש אותו, אז הוא יהיה פטור מלהביא חטאת. תדייק מכאן, תמה דאמר בתוקף, לא אכלתי. אז הוא יהיה פטור מחטאת. היה? לא מצליח להיזכר שהיה דבר כזה. השתיק, הוא לא מכחיש אותו, אז העד אחד מהימן, תביא עכשיו קורבן חטאת. מה זה עד אחד, אז מה אם הוא אמר? עלמא עד אחד מהימן. הבן אדם יבוא לבית מקדש עם קורבן חטאת, יקריב אותו. סתם ככה, בן אדם שלא חייב חטאת, אוי ואבוי אם הוא מביא קורבן חטאת, חולין לעזרה. אבל פה אנחנו סומכים על עד אחד. זה שסומכים על עד אחד מדאורייתא מנהלן, הרי התורה אומרת על פי שניים עד אם יקום דבר, נתניה. כתוב לעניין קורבן חטאת. נפש, תחטא, אחד ששגג וחטא בחטא, שחייבים קורבן חטאת, או הודה אליו חטאתו, שנודע לו שהוא חטא. חייב קורבן חטאת. מדייקים דווקא אם נודע לו לבד, ולא שיודיעו אחרים. אחרים לא יכולים לחייב אותו קורבן חטאת. יכול שאם אחרים מודיעים לו, הוא לא יהיה חייב קורבן חטאת אף על פי שאינו מכחישו. מגיע עד או עדים, אומרים לו שהוא חייב חטאת. אז אם הוא מכחיש Dakar, אז כתוב פסוק מפורש, או ידע אליו חטאתו שנודע לו מעצמו, אז הוא פטור, אבל אם הוא לא מכחיש, אולי תאמר שבכל זאת הוא יהיה פטור, אף על פי שאינו מכחישו יהיה פטור, תלמוד לומר, או הודע אליו והביא. אז יש מדייקים מהתוספת של המילה או, ויש מדייקים מזה שכתוב הודע אליו והביא מהסמיכות, שכשנודע לו בכל מקרה צריך להביא, מכל מקום. חייב להביא קורבן חטאת. אז אם כן, כשבאים ומעידים לאדם, שמע, אכלת חלב, תביא חטאת. אז אם הוא אומר, לא אכלתי, אז אין מה לדבר, הוא פטור מחטאת. אבל אם הוא אומר, שמע, לא יודע, יכול להיות. יש דברים שאני לא זוכר. יכול להיות. אז אומרת הברייתא, שהוא חייב חטאת. כמה באו להעיד? איך ידע? מאילא אם הדעת הוא תותרי, אם באו שני עדים, אומרים לו, אכלת חלב. ולא כמה כחיש לו. הוא לא מכחיש ואומר, לא אכלתי. בשביל זה צריך פסוק שהוא חייב? קרא למה לי. אם יש שני עדים שמעידים, זה ודאי שזה נכון. התורה נתנה נאמנות לשני עדים. אז בשביל מה צריך פסוק מיוחד כאן לעניין חלב, אלא לאו, כנראה מדובר פה שהעד אחד מעיד שהוא אכל חלב. ובמקרה כזה, כי לא מכחיש, ליה מימן. אם הבן אדם לא מכחיש את העד אחד, אז העד אחד הזה נאמן. שמעמינא, אתה רואה מכאן, שאפילו עד אחד נאמן, תחייב אותו קורבן. הקורבן הזה יהיה קורבן כשר, ואפילו הכוהנים יאכלו מבשר הקורבן. אם כן, יש לנו מקור, עד אחד נאמן מהפסוק. אז גם הוא יהיה נאמן להתיר לאישה להינשא. שאלת הגמרא הוא ממאי, מי אמר שהסיבה שאם הוא לא מכחיש את העד, הוא חייב חטאת, דמשום דמיימן עד, זה בגלל שהעד נאמן. דילמה, משום דקש התיק, אולי זה בגלל השתיקה שלו, ושתיקה כהודעה דמי, זה כאילו הוא יודע בעצמו, ולכן הוא חייב חטאת. אז אם כן, אין ראיה שעד אחד נאמן, כשהוא בא להעיד על... בעל שהוא מת להתיר את אשתו. תדע שהטעם הוא משום שהוא שותק ולא משום הנאמנות של העד. לקטעני סיפא כי בהמשך של המשנה מדברים שם על שני עדים. אמרו לו שניים אכלת חלב והוא מכחיש. אומר לא אכלתי, פטור מהקורבן. רבי מאיר מחייב קורבן. אמר רבי מאיר, קל וחומר שהוא חייב קורבן. הרי אם שני עדים מעידים על בן אדם למשל שחילל שבת, הדליק אש בשבת, היה עדים, הייתה התרעה יכול להיות שיביאו אותו לידי סקילה. אז אם הביאו שניים לידי מיטה חמורה של מיטת בית דין, אז לא יביאו עם עדות לידי קורבן הקהל, גם אם הוא מכחיש אותם? אז חכמים אמרו לו, זה לא דומה. כי כשמגיעים שני עדים לעיד הבן אדם שהוא חייב מיטה בידי שמיים, מידי בית דין, לא יועיל שהבן אדם עצמו יאמר, זה היה בכוונה. אם זה היה בכוונה, בסדר, אז הוא חייב מיטה, כי זה בכוונה. אבל פה, לעניין קורבן חטאת, הוא חייב רק אם זה בשוגג. מה אם ירצה לומר מזיד הייתי? הוא יכול להיות פטור מקורבן, הוא יכול לומר, נכון, אכלתי חלב, זה היה במזיד. במזיד הוא לא יהיה חייב קורבן חטאת. אז אם כן, גם פה, לעניין שני עדים, הוא יכול לומר, לא, אכלתי והוא יהיה פטור. אם הוא מכחיש שני העדים הוא יהיה פטור. ובתחילת המשנה, שדייקנו שאם עד אחד מעיד שהוא אכל חלב והוא שותק, חכמים מודים שהוא יהיה חייב. למה הוא יהיה חייב? רי שמאי תמה, כמחי ורבנן חטאת כשיש פה רק עד אחד שאומר לו אכלת חלב והוא לא מכחיש, אי לימה משום שהעד אחד דמיימן, אם הוא לא מכחיש, ועתרי בעלמה, בדרך כלל כשיש שני עדים, הנאמנות שלהם, דאף על גב דקא מכחיש לו, גם אם הבן אדם מכחיש אותם, אין הוא מאמנה, אנחנו מאמינים להם. ואף על פי כן, כפתרי רבנן לעניין קורבן, וכשהוא מכחיש, מאמינים לו. אז זה לא עניין פה של נאמנות של עדים, אלא זה בגלל שהוא מודה, אלא לאו משום די השתיק ושתיקה כאודעה דמיה. אז בשביל זה, כשבא עד אחד אומר לו, אכלת חלב, והוא שותק, אנחנו לא מאמינים לעד אחד, אנחנו מאמינים לשתיקה שלו. אז אם כן, מכיוון שעד אחד אנחנו לא מאמינים, אז מניין נדע שכשעד אחד מעיד על בעל שמת, מניין נדע שיש לו נאמנות להתיר את אשתו להתחתן עם מישהו אחר. אלא הנאמנות של עד אחד סברה היא. מי די דאבה, החתיכה, יש פה איזו חתיכה של שומן. ספק אם זה השומן שהוא של חלב שהתורה אוסרת וספק שהוא שומן של שומן שמותר באכילה. אנחנו לא יודעים. אין, אין פה מישהו שיודע. ועד אחד, מגיע עד אחד ואמר בריא לי דשומן. הוא, הוא אומר אני יודע בוודאות שזה שומן. אני זוכר מי שהביא את אני יודע שזה שומן. אתה לא תסמוך עליו? ודאי שכן, זה מהימן, אף אחד לא יודע אם זה שומן או חלב, הוא אומר לך אני יודע, אתה ודאי תאמין לו. אז אם כן, גם בעידוד אישה, אף אחד לא יודע מה עם הבעל. מגיע בן אדם אחד, אומר שהוא מת, אתה מאמין לו. שואל את הגמר, מה אתה משווה? מדמי. זה דומה, האטם, לעניין החתיכה, זה אף פעם לא היה בחזקת איסור. זה לא היה אף פעם חלב בחזקת חלב. אנחנו לא יודעים מה עם זה. לא התחזק איסור, אין פה חזקה שזה איסור. אבל האחה, כשה... אישה הזאת היא בחזקת אשת איש. אתה בא להעיד שבעלה מת, אתה רוצה להוציא אותה מחזקתה? הרי התחזק איסור עד אשת איש. אז הרבה יותר חמור, מי אמר שעד אחד יהיה נאמן, ואין דבר שבערבה פחות משניים? הלא דמי, אם אתה רוצה להשוות, להתיר אישה שלא תחשב אשת איש, זה לא יהיה דומה אלא לחתיכה שאנחנו יודעים בוודאי שהיא של חילי ועשורה. וכי אם יבוא עד אחד, עטה עד אחד, ואמר, אני יודע בוודאות בריא לי דשומן הוא. בשומן, אבל אתה תאמין? לא. יש לך חתיכת חלב, מישהו בא ואומר לך שזה שומן, אתה תאמין? לא. ודאי שלא, זה לא מהימן. אותו דבר, רלפ... למה תאמין לעד אחד שבא לספר לך על אשת איש, שהיא כבר לא אשת איש, כי בעלה מת? אתה רואה את זה אמרה מדמי, איך דומה? האטאם, שאנחנו יודעים בוודאות שזה חלב, אפילו האטי בימיה. יבואו לך עכשיו קהילה קדישא, קהילה שלמה יבוא ויאמרו לך, אתה יודע, זה שומן. לא מהמנים, לא נאמנים, אני יודע שזה חלב, מה אתה מספר לי ס זה לא שאני מסתפק או משהו, אני יודע בוודאות, זה חלב. החתיכה של חלב לא תתהפך להיות שומן, גם אם כל העולם יאמרו את זה. אבל הכא, כשאתה בא להעיד, בא עד אחד אומר, בעלה מת. יכול להיות. בן אדם יכול להתהפך מחי למת. אם יבואו שני עדים, לא צריך מאה. ויגידו הוא מת, ודאי נאמין לו. כיוון נחיית הוא ביתרי, יבואו שני עדים ויעידו שהוא מת מהם, נהם הם נאמנים. אז חנמי לאמנה, אז שיבוא עד אחד, גם תאמין לו. זה לא דומה למקרה שאנחנו יודעים בוודאות על חתיכה שהיא חלב, ובאים מאה אנשים אומרים שזה שומן. מידי דאבה, ודומה לשלושה דברים. התבל, יש פירות שלא הפרישו מהם תרומות ומעשרות, ובא עד אחד ואומר, אני יודע שכן הפרישו תרומה, מאמינים לבן אדם אחד. הקדש, בן אדם מקדיש אי� ובא בן אדם אחד אומר, תשמע, אני יודע שפדו את זה. או שבן אדם עשה התרת נדרים והתירו לו את הנדר שהוא יקדיש את החפץ הזה. וכן, סתם נדרים, אדם נודר שהוא לא יאכל תפוח. קונם זה נקרא, שהוא עושה את התפוח עליו כמו קורבן. באים עושים התרת נדרים, באים מתירים לו את הנדר. בא אדם אומר, אני יודע שהתירו לו את הנדר. אדם אחד נאמן, אז אותו דבר גם עד אחד יהיה נאמן להתיר אישה. להינשא. שואלת הגמרא, רגע, רגע, מה, מה מצאת בתבל, הקדש ונדרים, שעד אחד נאמן? מניין נדע, נדע בשל... בשלוש הלכות האלה שעד אחד נאמן? אתה מביא לי פה, יש שלוש הלכות שמאמינים לעד אחד. מי אמר באמת שמאמינים? מה המקור לזה? באיזה מקרה זה מדובר? היי טבל, שאתה אומר היה פירות שבחזקת שלא הפרישו מהם תרומת תרומה, עשרות בית אחד והם ומעיד שהפרישו. היחידה, מבאיזה מקרה מדובר. אי די דיי, אם זה פירות שלו, הוא אומר, הפרשתי תרומה. מה אתה רוצה? מה עוד אתה רוצה? שיביא לך מצלמה, שהוא צילם איך שהוא הפריש תרומה? שיבואו עכשיו שני עדים ויעידו שהוא הפריש תרומה? אתה יודע למה הוא נאמן? משום די בידו לתקנו. הוא יכול לומר, אתה יודע מה, לא הפרשתי, אני מפריש עכשיו. אין עניין, אני לך. לכן הוא נאמן. אבל עדות על מיתת הבעל, העד לא יכול לתקנו. זה לא בידיים שלו להתיר אותה. אלא, מדובר שהתבל הוא של, מי, של מישהו אחר דרך אחר. הוא בא להעיד על תבל של מישהו אחר שהוא מתוקן. מה איכה סבר על זה ש... מה אתה סובר? איכה סבר תורם משלו על של חברו. אני יכול לתרום מהפירות שלי. על תבל של מישהו אחר, ולתקן לו את התבל, לעשות חסד עם יהודי. אם אתה ככה סובר, ואינו צריך דעת בעלים, אפילו צריך לשאול אותו רשות לפני כן. אז אם כן, אתה יודע למה הוא נאמן? כי גם אם זה תבל, משום דבי בידו לתקנו, זה כמו שזה פירות שלו. אני, אני יכול לתקן את זה, אתה לא מאמין שזה ת... שזה... שהפרישו עם זה תרומה? אני עכשיו יכול להפריש תרומה, מה העניין שלי? לשקר. אז אם כן, זה לא דומה למקרה של עדות, להתיר אישה, אשת איש. והיא כסבר שאדם שתורם משלו על פירות של חברו, הוא לא יכול מעצמו לעשות את זה בלי שההוא נותן לו רשות, צריך דעת בעלים. ואמר ידענה בידי מתקן, ובן אדם בא ואומר, שמע, אני יודע, על פי עד אחד, אני עד אחד, אני מעיד שההוא הפריש תרומות ומעשרות, מי מאמין לך? היא גופה מנהלן, זה עצמו, מנין אנחנו יודעים שעד אחד נאמן, זאת השאלה שלנו. ואתה יודע, כמו שבתבן עד אחד נאמן, ככה גם ב... עדות אישה, להתיר אותה, את אחד נאמן. למה באמת בית הוא נאמן? זה עצמו אני רוצה לדעת. גם לעניין הקדש נמי. הקדש. יש כאן חפץ שכולם יודעים שהקדישו אותו לבית המקדש. בא בן אדם ואומר, תשמע, פדו את זה. הגיע מישהו, אמר שהוא מעביר את הקדושה של החפץ על כסף. עכשיו החפץ כבר לא הקדש. והבן אדם אחד נאמן. באיזה מקרה מדובר פה? יש שני סוגי הקדש. יש קדושת... גוף שאדם למשל מקדיש באימה שהיא תהיה קורבן. אתה לא יכול לפדות את זה אם אין בו מום. אותו עצמו מקריבים קורבן. ויש אדם מקדיש איזה יהלום, לא שהולכים להקריב את היהלום הזה בבית המקדש, אלא ימכרו אותו ובכסף יקנו מה שצריך, יתקנו מה שצריך בבית המקדש. זה נקרא קדושת דמים. וקדושת דמים אפשר לפדות כמובן. אם מדובר פה בקדושת דמים, כל אחד יכול לפדות את זה, והוא אומר שזה נפדה, אתה יודע למה הוא נאמן? משום מבין בידו לפדותו, הוא עצמו יכול לפדות, לכן הוא נאמן. ואם זה הקדש בקדושת הגוף, כמו קורבן, שאי אפשר לפדות את זה. אי די די, אם הוא הקדיש את זה, אתה יודע למה הוא נאמן? כי הוא יכול ללכת לחכם ולומר לו שהוא מתחרט על ה... מה שהוא הקדיש את הבהמה הזאת לקורבן, הוא רוצה לעשות התרת נדרים. אז החכם יכול להתיר לו את הנדר, יכול להתיר את ההקדש. ומשום שזה שלו, דבידו, ליצ'וליה לי, הוא יכול לבוא להישאל אצל החכם על איזשהו הקדיש ולהפקיע את הקדושה. לכן, הוא נאמן. אז זה לא אומר עדיין שעד אחד נאמן, אלא ועדיין מדובר פה שמישהו אחר הקדיש, הקדש דאחר. ועד אחד אמר, ידענה בידי איצ'יל מראה ידוע לי שהבעלים התיר את הנדר והוא הפקיע את הקדושה מהקו... מההקדש. ואתה אומר שעד אחד נאמן, אף על פי שהוא לא יכול להתיר את, ולבטל את הקדושה, אתה אומר שעד אחד נאמן. אי גוף המנהלן, מיניים באמת לומדים לעניין הקדש, עד אחד נאמן. וכן לעניין נדרים, קונמות, שאדם נודר שדבר פלוני יהיה אסור עליו כמו קורבן. נמי. אי כסבר יש מעילה בקונמות, אם הוא סובר שכשאדם נודר נדר, והוא אומר הדבר, התפוח למשל, יהיה אסור עליו כמו, כמו קורבן. אז יש ויכוח בין רבי מאיר לבין רבי יהודה במסכת נדרים דף ל"ה. רבי מאיר סובר שאתה אומר התפוח הזה יהיה כמו קורבן, אם אדם, נה... אם אדם נהנה ממנו הוא חייב מעילה. קורבן אשם מעילות הוא יצטרך להביא. כמו כשהוא נהנה מ... מהקדש. לעומת זאת, חכמים אומרים, אין מעילה בקונמות, זה אסור אמנם, כי ההוא נדר נדר לאסור את זה, אבל זה לא נחשב כמו הקדש. אז אם, פה, אם החכם פה סובר, יש מעילה בקונמות, וקדושת דמים נחתה להוא, יש על זה קדושת דמים, זה ממש כמו הקדש, מה שנדרו עליו, אז אם כן, כל אחד יכול לפדות את זה, כי זה כמו הקדש. אתה יודע למה הוא נאמן? משום דבר בידו של אותו עד לפדותו. אז מה, לא מאמינים לו בגלל שהוא עד, אלא מאמינים לו, כי הוא בעצמו יכול לפדות. ואיכא סברא, מתרץ, אין מעילה בקונמות, וזה לא כמו הקדש, ואי אפשר לפדות את זה מישהו אחר, אלא רק הנודר, כי ואיסור בעל מהו דרכיו לאוהו הכתפי. יש מי שנהנה מה... מהדבר שנדרו, שיהיה כמו קורבן, רובץ לו על הכתפיים איסור, והוא לא חייב משום מעילה, אז אי אפשר לפדות את אותו. חפץ, אז אי די די, אם זה חפץ שלו שהוא נדר עליו, אתה יודע למה הוא נאמן? משום שבידו להתשולע לי, בידו לה... לה... להישאל אצל חכם ולהתיר את הנדר. הוא נדר שהתפוח יהיה כמו קורבן, הוא הולך לחכם, החכם מתיר לו את הנדר, ואז התפוח מת... כבר אין בו קדושת... קדושה של הקדש. אז לכן הוא נאמן, כי הוא בעצמו יכול להתיר את האיסור. אבל אלא מה מדובר פה? שהנדר הוא די אחר, מישהו אחר נדר את הנדר. והעד הזה אמר, ידע, נדיד, שיל אני יודע שזה שנדרת נדר הלך ועשה לעצמו התרת נדרים. ואתה אומר שעד אחד נאמן. מי אמר? אי גופה מנהלן, זה עצמו מנהלן. אז אם כן, אין לנו הוכחה שעד אחד נאמן. אז מנין למדים שעד אחד שבא ומעיד לאישה מת בעלה, נאמן ויכולה להתחתן עם מישהו אחר. אמר רבי זירה, מתוך חומר שהחמרת עליה בסופה. בגלל שחכמים כנסו הרבה כנסות את אותה אישה שסומכת על עד אחד ומתחתנת ובסוף באה בעלה, מתברר שהיא הייתה אשת איש, כל כך הרבה כנסות כנסו אותה. הקלת עליה בתחילה. לכן הקלו לה בתחילה לסמוך על עד אחד, כי בוודאי לא תסמוך לגמרי על העד, אלא היא תבדוק בעצמה ולא תנסה עד שתהיה בטוחה שבעלה מת. שואלת הגמרא, בשמי היו צריכים להחמיר אם בסוף יתברר שבעלה חי ולהקל בהתחלה להינשא על פי עד אחד. לא להחמיר עליה בסופה ולא להקל עליה בהתחלה ונעמיד אותה על פי הדין שאם אין שני עדים היא לא יכולה להתחתן. עונה הגמרא, משום עגונה, כדי שהאישה לא תהיה עגונה אם לא ימצאו שני עדים שבעלה מת, הקילו ברבנן לסמוך על עד אחד וסמכו עליה שהיא תבדוק טוב לפני שהיא מתחתנת. יש בראשונים נידון איך חכמים עוקרים דבר מן התורה, אישה שהיא אשת איש, איך מתרים לה להינשא, עוקרים דבר מן התורה. בתוספות ישנים כותבים שזה עצמו מהתורה שנאמן עד אחד כשאנחנו יודעים שהיא הולכת לדקדק כמו שצריך. מכיוון שהיא יודעת שאם בסוף יתברר שבעלה חי, היא תקבל הרבה קנסות, אז היא מה שנקרא, אנחנו יודעים, ענן סעדי, יש לזה כוח כמו שזה מהתורה. תוספות אומרים שזה לא מהתורה, אלא זה תקנת חכמים, ואם יש קצת טעם וסמך לחכמים במה שהם מתקנים, זה לא נחשב שהם מוקרים דבר מן התורה. במסכת שבת דף קוף עמוד ב', רש"י מפרש, ש... בעניין קידושין יש לך חכמים כוח, כי הרי כל אחד שמקדש אישה, מה הוא אומר לה? הרי את מקודשת לי בטבת זו כדעת משה וישראל. זאת אומרת שהוא מקדש את האישה על דעת חכמים. וחכמים תקנו שבמקרה שיהיה עד אחד שיעיד על הבעל שהוא מת, הם עוקרים את הקידושין מההתחלה, כאילו היא לא הייתה מקודשת. למדנו במשנה, אישה שאמרו לה מת בעלה, עד אחד אמר לה, והיא הלכה ונישאת למישהו אחר, ואחר כך באה בעלה, תצא מזה ומזה וכולי. אמר רב, לא שנו שהיא יוצאת מהבעל השני, אלא שנישאת בעד אחד. התחתנה עם מישהו אחר, על פי עד אחד שהיא שבעלה הראשון מת. אבל, אומר רב דבר, שנראה פלא, אם היא נישאת על פי שני עדים, באו שניים ואמרו לה שבעלה מת ולכן היא התחתנה עם מישהו אחר ובעלה חוזר לא תצא, היא יכולה להישאר אצל השני. מכחו עליה במערבה, בארץ ישראל חייכו על זה, מה זאת אומרת? את אגב רבקאי, בא פה בעלה ועומד, אומר, שמע, אני בעלך. תשמעי, אני בעלך. אמרו לו, לא, אבל היה שני עדים שאמרו שהוא מת. מה זאת אומרת היה שני עדים שאמרו שהוא מת? השני עדים האלה טעו. מתברר שהם טעו, ואת אמרת לא תצא, היא יכולה להישאר עם אותו אחד שהתחתנה איתו באיסור. מתרצת הגמרא לא צריכה, דלא ידינן ליה. הבן אדם הזה שבא ואומר, תשמע, אני הבעל. אתה הבעל, איזה בעל ואיזה סיפור. מה אתה מספר סיפורים? אתה בכלל לא נראה כמו הבעל שהיה לה. וכן, כי אתה יודע, בגלל הצרות ובגלל הסיפורים, הוא דומה, הוא כבר השתנה. המראה שלו השתנה. יכול להיות, באמת. אתה מסתכל, טוב, יכול להיות שזה הוא, אבל לא מזהים אותו. שואלת הגמרא, אי דלא ידינן ליה, אם לא מזהים אותו, אז הוא סתם נוכל. ואם כן, גם אם נישאת בעד אחד, מה היא תצא. <laughs> בא איזה נוכל, אומר, שמע, אני הבעל. מה אתה הבעל? מה אתה הבעל? ההוא היה לו שיער שחור, אתה יש לך בכלל שיער, אני יודע מה, שתני, שיער בהיר. ודאי שזה לא אותו בן אדם. אז גם אם היא נישאת על פי עד אחד, מגיע פה איזה נוכל, אומר, אני הבעל, ודאי שלא נסמוך עליו. לא צריכה, חייב להיות שמדובר פה דעתו בית רי. באו כאן שני עדים. ואמרי, והם מעידים, הבן אדם הזה הוא לא שקרן. אנחנו היינו איתו לאורך כל הדרך, לא עזבנו אותו לרגע במסע המטלטל שהוא עבר. עננה ואינן בעדי, היינו איתו, מכנפק ועדשתא, מהרגע שהוא יצא מהבית, שהוא היה נשוי לאשתו, כל השנים שהוא לא היה בבית, היינו איתו, ראינו איך הוא משתנה מיום ליום. וככה הוא נראה, זה ככה, באופן טבעי הוא ככה נראה. טוב, לא, כמובן לא מדובר פה שהשתנו אצלו דברים מהותיים. <מח> היה לו אף קטן, עכשיו יש לו אף גדול, ודאי שלא נסמוך על זה שהעדים מעידים מן הסתם, כן? שהוא השתנה. מדובר פה שבסדר, הוא לא ממש נראה אותו בן אדם, העדים האלה אומרים, תשמע, הוא השתנה, הוא עבר דברים בחיים, השתנה, תואר פניו. אבל אנחנו היינו אותו כל הזמן, אנחנו, אנחנו יודעים שזה הוא. ואת תונו דלוידי תונלה, אתם יודעים למה אתם לא מכירים אותו? איזה צעיר הוא היה כשהוא היה נשוי, אפילו זקן לא היה לו. עכשיו יש לו זקן, הוא נראה לך כמו איזה אדמור, אז זה לא מסתדר לך שזה הבעל. דכתיב, כמו שכתוב בפסוק מפורש, כשהאחים באו אל יוסף למצרים, ויכר יוסף את אחיו, הוא הכיר אותם מיד, הנה ראובן, הנה שמעון, כן זה, לוי, כן, הכיר את כולם, והם לא הכירו, איך יכול להיות שלא הכירו אותו? אמר רב חיסדה מלמד, שכשהוא יצא מהם, היה בלא חתימת זקן. בן 17, אני לא זוכר טוב. ובא עכשיו בחתימת זקן. הוא היה למעלה מגיל 30. לכן הם לא הכירו, אז גם כאן יכול להיות מדובר פה. שהוא יצא מביתו, הוא היה ממש כמו נער. עכשיו הוא חוזר, מבוגר. והם מעידים, תשמע, אנחנו רואים איתו כל הזמן, זה אותו בן אדם, אתם לא מזהים אותו כי הוא השתנה. אז מצד אחד יש כאן שני עדים שמעידים שזה הוא. אז אם היה עד אחד שאומר שהוא מת, תצא ממנו. תצא מזה ומזה. אבל כאן כשיש שני עדים, אם היא נישאת על פי שני עדים, אז לא תצא. זה מה שאמר הרב. הם אמרו שני עדים שמת בעלה. עכשיו בא מישהו חוזר, אומר, שמע, אני בעלך. אתה בעלי, אתה לא נראה כמו בעלי. כן, יש פה שני עדים שהיו איתי לאורך לא כל הדרך, אני בסדר, ומה לעשות, הזקן גדל. אז אנחנו אומרים, שמע, נכון, יש פה שני עדים שמעידים, אבל היה פה שני עדים שהעידו קודם שהוא מת. אז אנחנו מאמינים לשני עדים הראשונים. שואלת הגמרא, למה לשני העדים הראשונים אתה מאמין? סוף סוף טריינינג, יש לך פה שני עדים מול שני עדים. למה שאתה מאמין לראשונים יותר מאשר לעדים השניים? יש כאן ספק. ויש פה ספק אולי אשת איש. אם אדם בעל אשת איש בשוגג, חייב חטאת. אם יש לה ספק, הוא מביא השם תלוי. אז והבעליה, בה שם תלוי כאילו. אז למה אתה אומר שהיא יכולה להישאר עם בעלה? השני, אמר רב שאשת, מה, ש... מה שנאמר על ידי רב שבשני עדים לא תצא, מדובר כגון שנישאת לאחד מעדיה. זאת אומרת, שאותו עד יודע בוודאות שבעלה מת. ואצלו זה לא ספק. לכן לא מוציאים אותה ממנו. שרצית הגמרא אבל היא, גופה, באשם תלוי קיימה, איך היא יכולה להישאר נשואה? לא תועד. היא אמורה להיות בספק, יש כאן שני עדים שאומרים שבעלה מת, יש שני עדים שאומרים, הנה בעלה פה. ברצית הגמרא מדובר פה במקרה שהאישה אומרת, בריא לי. אני בטוחה שבעלה, היא בטוחה שבעלה מת. והיא מאמינה לשני העדים הראשונים, אין הספק. אז מה אם היא אומרת? יש כלל שהאשם תלוי מביא רק מי שליבו נוקפו, הוא לא יועבר איסור, אבל אם היא בטוחה, יכולה, לא מוצאים אותה ממנו. שואלת הגמרא אם ככה, מה החידוש? אייה אחימאי למימרא. אם רב מדבר כשיש שני עדים שמעידים שבעלה מת, והיא מאמינה להם, כנראה שיש סיבה טובה להאמין לשני העדים האלה יותר מאשר לשני העדים השניים. העד עצמו יודע שבעלה הוא מת, אין לו ספק בזה. היא עצמה אין ליבה נוקפה, כי היא אומרת בריא לי שהעד הזה... אומר, העדים האלה הם נאמנים, ולא מוציאים אותם ידה. אם ככה פשיטה ש... שלא מוציאים אותו מידה, מה אלה מאימרה? מה החידוש של רב? איפה שמענו פעם דבר כזה, שאם יש שני עדים שאומרים שבעלה מת, ושני עדים שמעידים שבעלה חי, נישאת לאחד מעדיה, מי אמר שבאמת היא לא צריכה, היא... מי אמר ש... הם מוציאים אות, אותה מידו, אומרת הגמרא. אפילו רבי מנחם ברבי יוסי, שתכף נראה את דבריו, אפילו הוא לא כאמר במקרה מסוים תצא, אלא כשהיו שני עדים שהעידו שבעלה מת, ולפני שהספיקה להתחתן באו שני עדים והעידו שהוא לא מת, ובכל זאת היא הלכה והתחתנה. אז אמר רבי מנחם ברבי יוסי מוציאים אותה מידו, מה את מתחתנת? על סמך שני עדים שהעידו ש... שבעלך מת, אבל יש פה שני עדים שמכחישים אותם. אלא כשבאו עדים שמכחישים את אלה שהתירו ורק אחר כך נישאת לשני, שהנישואים שלו ברשות. אבל אם היא הידיעו שני עדים והעידו שבעלה מת והיא הלכה והתחתנה, נישאת לשני. והנישואים היו ברשות, כי יש שני עדים שבעלה מת. ואחר כך באו עדים שהכחישו את העדים הראשונים. אם דובר פה שהיא נישאת לאחד מהעדים והיא אומרת שהיא בטוחה שזה אמת, אפילו רבי מנחם ורבי יוסי לא אמר שהיא צריכה לצאת ממנו, מבעלה השני, מהבעל שהתחתנה איתו, כן, הבעל השני. דתניה, כאן הגמרא מביאת הברייתא של הוויכוח רבי מנחם ורבי יוסי וחכמים. אישה שבעלה הלך למדינת הים, חוץ לארץ. באים שניים ואומרים שבעלה מת. ושניים תכף אומרים מה פתאום, הוא לא מת. זה מקרה אחד. מקרה דומה. שניים אומרים נתגרשה. ושניים מכחישים ואומרים לא נתגרשה. מספק הרי זו לא תינשא. ואם נישאת, אפילו לאחד מעידיה, שהוא בוודאי יודע שהיא מותרת. והיא אומרת, אני בטוחה שהעדים האלה הם הצודקים. ונישאת לאחד מידיה, בין אם היו שני העדים שהכחישו, שני זוגו, זוגות העדים שהכחישו לפני כן ורק אחר כך נישאת, ובין אם היא נישאת אחרי שני העדים שהעידו שהיא מותרת לפני שבאו שני העדים והכחישו, לפי דעת חכמים לא תצא. רבי מנחם ברבי יוסי מחלק, אומר. גם אם נישאת, אם היו שני עדים שהכחישו אלו את אלו, שניים אומרים מת בעלה, שניים אומרים לא מת, כן אם כן זה ספק. אם נשאת, תצא. אבל על זה אמר רבי מנחם ברבי יוסי. אתה יודע, אימת אני אומר שאם נשאת תצא? בזמן שלפני שהיא התחתנה, היו עדים שאמרו שבעלה מת? היא עוד לא התחתנה. ו... בזמן שבאו עדים והכחישו את העדים שאמרו שבעלה מת. <אז> יש כאן עכשיו ספק, בכל זאת היא התחתנה, אז בזה רבי מנחם ברבי יוסי אומר תצא. אבל <אז> אם הגיעו שני עדים ואמרו שבעלה מת והיא נישאת מיד, ורק אחר כך באו עדים להכחיש אותם, אפילו רבי מנחם ברבי יוסי אומר הרי זה לא תצא. אז אם במקרה כזה מדבר רב מה החידוש, הרי כולם מודיעים במקרה כזה שהיא יכולה להישאר עם בעלה. מביאה הגמרא על זה שני לשונות. לפי הלשון הראשון, זה החידוש שהלכה כחכמים ולא כמו רבי מנחם ברבי יוסי. וכי כמה רב נמי, רב דיבר במקרה שהיו שני עדים שאמרו שבעלה מת, ותכף באו שני עדים ואמרו שבעלה חי ואחר כך נישאת. שעל זה רבי מנחם ברבי יוסי אומר תצא, על זה אומר רב, בזמן שבאו עדים ואחר כך נישאת, לא תצא. לאפוק הם ידי רבי מנחם ברבי יוסי, רב רצה לחדש הלכה כחכמים ולא כמו רבי מנחם ברבי יוסי. ולפי הלשון השני, אדראבו, הוא רוצה לומר שההלכה היא דווקא כמו רבי מנחם ברבי יוסי. ואיקדא אמר, שרב דיבר במקרה של המשנה, שקודם כל באו שני עדים והעידו שבעלה מת, והיא התחתנה. רק אחר כך באו עדים והכחישו את העדים, ואז לא מוציאים אותה ממנו. תמא דנישאת ברשות ואחר כך באו עדים שבאו להכחיש, אבל אם באו עדים להתיר אותם, ולאחר מכן באו עדים לאסור אותם, ואחר כך נישאת שלא ברשות, תצא, אומר רב, ובא לפסוק כמען כי רבי מנחם ורבי יוסי. מטיב רבה, קושייה. קושייה הזאת, היא אפילו על דעת, זה בין על דעת חכמים, בין על דעת רבי מנחם ורבי יוסי. מניין שאם כהן התחתן עם אישה שפסולה לכהנים, למשל, התחתן עם גרושה, מניין שאם לא רצה לפרוש ממנה דפנו, הכוונה תכה אותו, תפריש אותה ממנה בעל כורחו, תלמוד לומר על הכהנים וקידשתו. אתה מוטל, מוטלת עליך חובה מצד בית דין כמובן, לדאוג שהוא יהיה מקודש בקדושת כהנים ולא ינשא לאישה שאסורה לו, בעל כורחו. מדייק רבא, איך ידעמי, מתי צריך פסוק שכופין אותו לא לישא אישה שאסורה לו? אי לימה בספק זונה, שניים אומרים שבעלה מת והיא נישאת לכהן ואחר כך באו שניים ואמרו שהוא חי, מתי שהוא נשא אותה הוא היה חי, רק עכשיו הוא מת, זאת אומרת שכשהבעל הכהן הזה היה התחתן איתה, בעלה היה חי באותו זמן, אז בביאתו הוא עשה, זה היה בעילת זנות, אז אם כן היא הפכה להיות זונה והיא אסורה על כהנים. ומדובר פה דלא נישאת לאחד מעידיה שהעידו שמת בעלה, ולא כאמרה בריא לי שהעדים שהעד האלה נכונים, וכי אז צריכה למימרדת דפנו, וכי כאן צריך לומר שכופים אותו לעזוב אותה. הרי זה ספק זונה מהתורה. כי הרי כשהוא נשא אותה, בעלה עדיין היה חי לפי השני העדים האחרים. כאן ספק, אולי בעלה היה חי באותו זמן. ואם כן, בביאתו הוא עשה אותה לזונה. אז היא אסורה עליו. אז פשוט שמפרישים אותו ממנה, כמו כל האיסורים של התורה. שכופין עליהם, אלא לאו. החידוש כאן מדובר, דנישאת לאחד מידיה. זאת אומרת, שבאו שני עדים ואמרו שמת בעלה, והיא נישאת לאחד מהם, וכאמרה בריא לי שהעדים האלה נכונים, אין לי בינו כפי בזה. וקטני, במקרה כזה, דפנו. דהיינו שכופים אותו לפרוש ממנה. עלמא מפקינן לימיניה, שיאים אותה ממנו. אפילו במקרה שהיא נישאת רק אחרי שני העדים שהתירו אותה להינשא. שאמרו באמת בעלה. לאחר מכן באו שני עדים והכחישו. ואפילו במקרה, שאפילו לפי חכמים, אפילו לפי רבי מנחם ברבי יוסי, היא מותרת, אף על פי כן כתוב כאן שמוציאים אותה ממנו. עונה הגמרא, איסור כהונה שאני. אל תשווה בין מקרה רגיל שאישה נישאת על פי שני עדים, ואחר כך באו שני עדים והכחישו את העדים הראשונים, למקרה של כהן. בכהנים התורה יותר החמירה. והיא באה את אימה, תירוץ נוסף, באמת לא מחמירים בכהנים יותר משאר אנשים. ובאמת אם היא נישאת, אם באו שני עדים ואמרו לה שבעלה מת, והיא נישאת כאלמנה לכהן, לא תצא. ומה ידפנו? מה פירוש שאתה תכפה אותו שיהיה בקדושת כהונה ולא יתחתן עם פסולי כהונה? דפנו בעדים. זאת אומרת, לפני שהוא מתחתן איתה, מהר תחפש עדים שיבואו אולי להכחיש את העדים הראשונים. כי ברגע שיש שני עדים שאומרים שהיא מותרת, אם הוא יתחתן איתה, בסדר. לא מוציאים אותה ממנו. אבל אם יש שני עדים שיכחישו את העדים הראשונים, אז הוא כבר לא יכול להתחתן איתה לפי רבי מנחם ברבי יוסי. אז אנחנו מחפשים מהר עדים שיכחישו את העדים הראשונים. כדי להיות בטוחים שאנחנו מקיימים פה וקידשתו לאותו כהן שהוא לא יתחתן באיסור עם אישה שבעלה יש ספק אולי הוא חי. אבל אם היה שני עדים שהעידו שבעלה מת והתחתנה עם אחד מהעדים שלה גם אם אחר כך באים שני עדים ואומרים שבעלה חי אז לא תצא. והיא באתימה, תירוץ שלישי, בהומו, באמת מה שכתוב דפנו, הכוונה באמת שכופים אותו להוציא אותה. מדובר כגון שבאו עדים שמכחישים, ואחר כך נישאת לאחד מעדיה, זאת אומרת היה פה שני עדים שבעלה מת ושני עדים שמכחישים שבעלה חי. עכשיו לפי רבי מנחם ברבי יוסי, אסור לה להתחתן. והיא כן התחתנה, לכן מוציאים אותה ממנו. ורבי מנחם ברבי יוסי, באמת הברית הזאת היא כמו דעתו של רבי מנחם ברבי יוסי. הבאנו בעמוד הקודם את דבריו של רב, שממש חייכו על זה בארץ ישראל, אומר, אישה שבאו שני עדים ואמרו לה שבעלה מת. הלכה והתחתנה עם מישהו אחר, ואז בעלה חוזר, הוא חי. נשארת עם בעלה השני. כי יש שני עדים שהעידו שבעלה מת. איך ייתכן דבר כזה? הרי... עדים לא יכולים להכחיש את המציאות. יבואו שני עדים והעידו שש... שאין שמש, וכי יאמינו להם. הבעל פה. אז תירתנו תירוץ אחד, עכשיו הרב אשי מתרץ תירוץ אחר. הרב אשי אמר, מה היא לא תצדק אמר רב? לא הכוונה שהיא לא תצא מהשני, אלא לא תצא מיתרה הראשון, שהיא מותרת לבעלה הראשון. כי הרי היא נישאת על פי שני עדים, וכמו שהמשנה אומרת מפורש. שאם היא לא נשאת ברשות בדין, אלא על פי דין, שני עדים לבעל השני, ואחר כך בא, בא חזר בעלה ממדינת הים, היא מותרת לבעל הראשון. וזה מה שרב בא לחדש כאן. שואלת הגמרא והמרה, רב חד זימנה, הרי רב כבר אמר פעם אחת שהוא פוסק כמו המשנה הזאת, נתנן, המשנה אומרת, נשאת שלא ברשות בדין, אלא על פי שני עדים. ומכיוון שזה נחשב שהיא נאנסה וזה שהייתה עם השני כי עדים העידו שבעלה מת היא לא נאסרת על הבעל הראשון והיא מותרת לחזור לו ועל זה אמר רב הונא אמר בשם רב האחי הלכתה שככה באמת ההלכה למה הוא צריך להגיד את זה פעמיים? אמרת הגמרא הוא לא אמר את זה פעמיים הוא אמר את זה פעם אחת והפעם השנייה אנחנו לבד אמרנו בדעתו של רב שזה דעתו לא שהוא אמר את ההלכה בשתי הפעמים שאם היו שני עדים שהעידו שבעלה מת והתחתנה עם בעל אחר ובעלה הראשון חזר היא מותרת לו. הוא לא אמר את זה פעמיים, הוא אמר את זה פעם אחת ומהפעם הזאת הבינו את האמרה השנייה שלו. אחד המכלל לחברתה התמר. אמר שמואל המשנה אומרת שאם נישאת על פי היתר של בית דין למה היה עד אחד שהעיד שמת בעלה והיא נישאת על פי עד אחד ואחר כך באה הבעלה, תצא מזה ומזה. אמר על זה שמואל לא שאנו אלא שלא מכחשתו. אם היא לא אומרת, מה אתה, מה אתה אומר? היה עד אחד שאמר שבעלה מת. בא בעלה ואומר הנה הוא חי. אז מה אתה אומר? שהיא צריכה לעזוב את הבעל השני ואסור לה גם להיות עם הבעל הראשון? מדובר דווקא שהיא לא מכחישה והיא לא אומרת זה לא בעלי. אבל אם היא מכחשתו ואומרת זה לא בעלי, לא תצא, היא יכולה להישאר אצל הבעל השני. שואלת הגמרא במה הסכינה באיזה מקרה מדובר. אי לימה, אם מדובר פה כמו שאמרנו קודם, שמגיעים בבית רי, באים שני עדים ומעידים היינו איתו מאז שהוא עזב את הבית עד, עד עכשיו, אנחנו אומרים זה בעלך. כי מה קחישה לימה יהווה? זה שמכחישה אותם, אז מה? אולי פשוט טוב לה השני, היא רוצה להישאר איתו והיא משקרת שזה לא בעלה הראשון. היא לא נאמנת נגד עדים. אלא מדובר פה בעד אחד שמעיד. שהבן אדם הזה זה באמת בעלה? ולכן היא יכולה להכחיש אותו? רגע, ואם היא לא מכחישה אותו? תאמה דמכחשתו, לכן היא מותרת לבעל השני? השתקה, ואם היא אומרת, היא לא אומרת כלום, תצא מהבעל השני? אבל היא לא מזהה אותו בכלל, שזה בעלה. ואמר אולה, כל מקום שהאמינה תורה עד אחד. משהו במקרה שלנו, זה שהתחתנה כשעד אחד בא ואמר לה, מת בעלך, אנחנו לא מחשיבים את זה כמו עד אחד. הרי כאן כאילו יש שניים. וכש... אז וכשהיא התחתנה, התחתנה כאילו על פי שני עדים. ועכשיו כשבא בעלה, טוען שהוא בעלה, ועד אחד מעיד שהוא באמת בעלה, הוא סך הכל עד אחד. הוא בא נגד שני עדים, כוח של שני עדים, שאמרו שבעלה מת. ואין דבריו של אחד שהוא בא להכחיש כאלה שהם במקום שניים. אז גם אם היא שתקה הוא לא נאמן, העד הזה. מתרצת הגמרא, אחה במאי עסקינן, כאן דובר שהתחתנה כי היה עד שהעיד שבעלה מת. ועכשיו, כשבעלה בא אחד ואומר שהוא בעלה, ובאים ומעידים שהוא באמת בעלה, אחה במאי עסקינן, שמי שמעיד עליו זה בפסולי עדות, אלה שלא כשרים להעיד. למשל, נשים וכדומה. וכדי רבי נחמיה דתעני, רבי נחמיה אומר, כל מקום שהאמין התורה, עד אחד. כמו כאן שהאמינו לעד אחד לומר שבעלה מת כדי להתיר עולה להינשא. וגם אלה שהם פסולים להעיד נאמנים. אם יש הכחשה בין העדים, עליך אחר רוב דעות. רוב דעות. ועשו עדות של שתי נשים שמעידות באיש אחד, כמו שני הנשים שמעידים באיש אחד. והם נאמנים, שניים נאמנים מול אחד, גם שהם פסולי עדות. לכן, אם האישה... עד אחד העיד שבעלה מת ולכן התחתנה עם מישהו אחר. עכשיו בא מישהו אומר שהוא בעלה, ויש שתי נשים שמעידות שהוא באמת בעלה. אז אם היא לא מכחישה אותם, מאמינים לה, מאמינים להם. אבל אם היא מכחישה אותם, לא מאמינים להם. למה? כי היא טוענת שבוודאי בעלה מת, ואין כאן עדות כשרה של שני עדים שהם כנגדה, כן לכן סומכים עליה. ובהתאם התירוץ נוסף, כל היכה דעת העד אחד כשר מעיקר, האם היא נישאת על פי עד אחד, שעד כשר אמר שבעלה מת ולכן היא התחתנה? אפילו 100 נשים שבאות ואומרות, זה בעלך, אנחנו מעידות על זה. לא מאמינים להם, הן נחשבות כעד אחד, דמיין. לא מתייחסים לכמות הדעות, מתייחסים לכשרות העד. ומכיוון שהעד שהעיד שבעלה מת הוא עד כשר, אנחנו מאמינים לו. ולכן, היא נשארת איתו, לא תצא. מה שמדויק מדברי שמואל, שאם היא לא מכחישה, אז תצא. אחר כך ימי עסקינן. כגון דעתי האישה מעיקר, מדובר פה שהיא התחתנה עם בעל אחר על סמך עדות שבעלה מת, מי העיד, אישה העידה. בבית דין התירו להינשא על פי אישה, כי בהיתר עגונם סומכים גם על עדות אישה. ואחרי שהתחתנה, באו שתי עדים והעידו על אדם מסוים זה בעלך, אם היא לא מכחישה אותם, תצא. כי יש כאן רוב דעות שאומרים, או אומרות, שבעלה חי. ותרצה לרבי נחמיה, אחי כך תמיד את דבריו של רבי נחמיה. רבי נחמיה אומר, כל מקום שהאמינה תורה עד אחד, כמו עד שבא להעיד לאישה שבעלה מת, להתיר אותה להינשא. הלך אחר רוב דעות. ועשו שתי נשים שמעידות דבר אחד, באישה אחת. נגד אישה אחת שמעידה אחרת, כמו שני אנשים באיש אחד. ולכן, מאמינים לשניים. למה? כי מלכתחילה העדות הראשונית, שעל סמך העדות הזאת התירו לה להינשא, היה עדות אישה. אז אם עכשיו מגיעות שתי נשים ואומרות על אדם מסוים שזה בעלה, מאמינים להם. אבל במקרה שבאות שבא, שתי נשים באיש אחד, זאת אומרת שהיה איש אחד שהעיד שמת בעלה והיא נישאת על פיו והוא היה עד כשר, ובאו עכשיו שתי עדים ואומרות על אדם מסוים שהוא בעלה, אנחנו מחשיבים את זה כפלגה ופלגה דמי זה כמו עד שמכחיש עד. וגם אם היא לא מכחישה את העד שאומר שבעלה חי, לא תצא. כיוון שהיא התחתנה בהתר. הראשון נאמן, כמו שניים, והשאר הן נחשבים כמו עד אחד. למדנו במשנה שאישה שהלך ובעלה למדינת הים ובאו ואמרו לה שבעלה מת, על פי עד אחד, צריכה גט, אמרו לה שבעלה מת, הלכה והתחתנה עם בעל אחר, ובסוף בעלה הראשון חזר. צריכה גט מזה ומזה. שואלת הגמרא, למה היא צריכה גט מהבעל השני? ביש, למה מהבעל הראשון תבאי גט? כי הוא הבעל האמיתי שלה, לכן צריכה ממנו גט. אלא מהבעל השני, עמי, למה היא צריכה גט מהבעל השני? באמת הוא לא נשוי, הוא לא, לא תופסים קידושין באשת איש. זנות בעלמה הוא, זה סך הכל זנות. אמר אבונה, זה, זה מדרבנן הגט הזה. גזירה, שמא אנשים ראו שבעלה הראשון, אנשים רואים שבעלה הראשון חי. שמא יאמרו, תשמע, אנחנו יודעים שהיא בהתחלה הייתה נשואה לבעל הראשון. לאחר מכן התחתנה עם הבעל השני. למה? כנראה גירש זה, כנראה הבעל הראשון גירש אותה, והבעל השני נשא אותה זה כדין. ועכשיו אנחנו רואים שהיא יוצאת מהבעל השני ומתחתנת עם אדם שלישי בלי גט. נמצא איש יוצאת בלא גט? לכן תקנו חכמים מלרבנן שגם השני ייתן גט. אנשים לא יודעים שזה שהתחתנה עם השני היה שלא כדין. שואלת הגמרא היא, האחי, אם אתה חושש שמא אנשים יאמרו שהבעל הראשון נתן לה גט ולחנית, היא התחתנה עם הבעל השני. סיפה, במשנה בדף צדיק ב', יש שם כתוב שאמרו לה מת בעלך, והיא לא נישאת לבעל אחר, אלא רק נתקדשה לבעל אחר ולא נבעלה לשני. אז היא לא נישאת על בעלה הראשון. ולכן אם אחר כך בא הבעלה הראשון, מותרת לחזור לו אפילו בלי גט מהשני. נשאלת השאלה, למה? אט אמנע מינימה, גם במקרה ההוא אנשים יאמרו, גרש זה, הבעל הראשון גרש, והבעל השני קידש זה, ונמצאת את אשתי שיוצאת שלא בגט, איך היא יוצאת מהבעל השני בלי גט? אלא מה אתה רואה מפה, לכאורה, שאנשים לא יטעו, אלא ידעו שבטעות היא התחתנה עם השני או התקדשה לשני. זאת אומרת הגמרא לא, לעולם מדובר גם שם בעיה גט. גם שמה היא באמת צריכה גט מהשני, רק היא יכולה לחזור לבעל הראשון. שאותה גמרה, יחי, אם היא מקבלת גט מהשני, איך היא חוזרת לבעלה הראשון? נמצא שאנשים שסבורים שהיא קיבלה גט מבעלה הראשון, ועכשיו היא התקדשה לבעלה השני, ועכשיו היא מקבלת גט מבעלה השני, אנשים יהיו סבורים שהוא מחזיר גרושתו משנתערסה למישהו אחר. הרי יש דעת של חכמים שסוברים, שאם... אדם גירש את אשתו הלכה רק התקדשה לבעל אחר, כבר היא נאסרת על בעלה הראשון. ופה אנשים יהיו סבורים שהיא מותרת לבעלה הראשון, יכולה לצאת מזה גם כן טעות. מתארצת הגמרא, המשנה שם סוברת כמו דעתו של רבי יוסי בן קיפר. דאמר, כל האיסור של אדם שגירש את אשתו והייתה עם מישהו אחר, שהיא נאסרת לחזור אל, אל בעלה הראשון אם היא התגרשה או התאלמנה מהשני, זה דווקא מן הנישואין אסורה. דווקא אם היא נישאת לשני ונבהלה לשני. אבל אם היא רק הייתה מן האירוסין לש התגרשה מהשני, מותרת לחזור לבעלה הראשון. שואלת הגמרא, אתה רוצה לומר ש... שאם במשנה שם בדף צדיק ב' מדובר שאמרו לה שבעלה מת והתקדשה לבעל אחר ובא, והיא לא נישאת לו, ובסוף בעלה חזר, מותרת לחזור לבעלה הראשון, מדובר שהיא מקבלת קודם גט מבעלה השני, איך ייתכן דבר כזה? המדיקתן אסייפה, שם בהמשך המשנה כתוב, אף על פי שנתן לאחרון גט, זאת אומרת, השני, גם אם הוא ייתן לה גט, זה לא נחשב שהיא גרושה. ולכן, אם אחר כך היא תהיה אלמנה מבעלה הראשון, לא פסלה מן הכהונה, היא תהיה מותרת להינשא לכהנים. היא לא נחשבת גרושה אפילו מדה רבנן. מכלל זה, אתה למד, זה לא בעיה, גט. היא לא צריכה גט, היא נתנה לה גט, זה גט מיותר. זה בעיה גט, כי אם היא כן הייתה צריכה לקבל גט מדה רבנן, למה היא לא פסלה מן הכהונה? למה הגט הזה לא פוסל אותה מן הכהונה? הרי אם היא נחשבת גרושה, היא אסורה לכהן, אפילו אם היא גרושה רק מדרבנן. מזה שאתה רואה שהיא לא נאסרת לכהן אם היא מקבלת גט, זאת לא אומרת שהיא לא צריכה בכלל גט מהשני. אז אם כן, נשאלת השאלה, למה? למה במקרה שהתקדשה למישהו אחר, חכמים לא חששו שכשתחזור לראשון בלי גט, יאמרו אשת איש יוצאת בלא גט, הרי אנשים יטעו שהראשון נתן לה גט ולכן היא התקדשה לשני. ויראו עכשיו שהיא יוצאת מהשני, יטעו לומר אשת איש יוצאת בלא גט. אלא מה צריך לומר במשנה הבאה, בסיפא, במשנה הבאה, שתי משניות אחר כך, בדף צדיק ב', למה באמת אם היא רק התקדשה למישהו אחר, היא לא צריכה מנוגט. למה לא חושבים שאנשים יאמרו איך היא לא, איך היא היא התחתנה עם מישהו אחר? כנראה היא קיבלה גט מהראשון, ועכשיו היא התקדשה לשני. מה, היא יכולה לצאת מהשני בלי גט? מה, איש ש... שיוצאת בלי גט? עמרי, אנשים אמרו, למה שלא תוכל לצאת בלי גט? אולי קידושי טעות אהבו. אולי היה פה קידושי טעות, הוא אמר לו שהוא מקדש אותה בתנאי מסוים, והיא לא עמדה בתנאי. לכן היא יוצאת בלוגט. שותק אמרה, אז למה ברישא לא תאמר את זה גם כן? רישא נמי, במקרה של המשנה שלנו. למה חכמים תיקנו שהיא תקבל גט מהבעל השני? הרי הקידושין לא תפסו, כי הרי הייתה אשת איש. שלא איש יאמרו, אישה יוצאת בלא גט. אשת איש יוצאת בלא גט. למה? אנשים יאמרו, אתה יודע למה היא יוצאת בלי גט? כי היה פה איזה תנאי או משהו? היה פה קידושי טעות. או נישואי טעות. אמר נישואי טעות אבו. הוא שהוא התחתן איתה באיזה תנאי מסוים, והיא לא עמדה בתנאי למשל. מתרצת הגמרא כנסוה רבנן, חכמים כנסו אותה, באמת זה לא עניין פה שאנשים יטעו ויאמרו שהיא יוצאת, איש יוצאת בלא גט, אלא חכמים כנסו אותה ש... תצטרך גט, ולא נסמוך על זה שבאמת אנשים יוכלו לומר שזה היה נישואין בטעות. שיותר אז למה לעניין במשנה בדף צדיק ב' אנחנו לא כונסים? סייפה נמי לכנסוה. אם היא הלכה והתקדשה למישהו אחר, ואחר כך חזר בעלה, שיקנסו אותה, שתצטרך גט. עונה הגמראי, יש הבדל גדול. כשהיא נישאת, הכוונה שהייתה כאן ביאה, אז היא עברה על איסור, כי יש את איש. אמנם זה לא היה במזיד, אבל לא עברה על איסור. רישא עד עברה איסורה, הייתה יותר צריכה להיזהר לפני שהיא נישאת, כנסו החכמים. אבל סייפה, במשנה שם מדובר שרק התקדשה, לא היה ביאה. זה לא כאבדא איסורה, היא לא... עשתה <אסת אזת> עבירה ש... כאשת איש, לכן שם לא כנסו הרבנן. שם החכמים לא כנסו אותה שתצטרך גט, אלא סומכים על עיקר הדין, שבאמת הקידושין של השני לא תפסו כי היא הייתה אשת איש. מה שאתה חושב שאולי אנשים יאמרו, תשמע, היא אשת איש, איך היא יוצאת בלי גט? לא, אנשים יאמרו, כנראה שהקידושין היו בתנאי מסוים, והיו קידושי טעות כי היא לא עמדה בתנאי. לכן היא לא צריכה גט, עד כאן, דף פח.